קורא אנשים כאן רואה גיימס ואני מקווה שנהנתם מהשטות הקטנה ששמתי לפני. וואי, חופרים לי בוואטסאפ כי ככה. אז כן, היום אני הולך לשחק עם... אני הולך לבנות אתכם דק עם הלאבאונד כמובן, למה אני חולה עליה. עושים כאן גם את המגה מיליון, ממש הרבה אנשים שראיתי שמשתמשים עושים לאבאונד ומגה מיליון, זה פשוט חזק. או שאתם יודעים מה? לא, אני לא יודעת דק. נשאר עם הדק הזה, אני אנסה למשחק. מה? רמה 10? הלך עליי, פשוט הלך עליי. כי יש לי מזל, שחקן גרוע ויצח. אבל פה עדיין... זה לא גני. מה? מה למה יש לי סיברת? 7. אימא'לה! ענק למה 7? מה עשי? אוקיי, הוא נתן רק מכה אחת. אנחנו כאן יוצאים למתקפה קטנה. טוב, היא כבר נרצה. מה אתה שם עוד ענה? וואי, מה אני לא סובל את האנשים האלה שעושים את זה. עושים את זה בכוונה. פעם את אלה שהם עשו את זה בכוונה, מה הם יתנו לי לפרק בניין, אבל זה עדיין מה זה שיט. אוי לא, אוי לא, אוי לא. הוא פשוט מטורף על המג'יק, תסתכלו. מספיק לתת 3 מכות. תסתכלו בעוד 3, 2, 1. I'm so sorry. אוקיי, איכשהו בהובלה עכשיו. אופה. שנייה לפני שיורה. וואו, זה חזק. זה ממש קשה להוריד לו חיים בבניין. מה? הוא לא שם על זה כלום. את תרצידי איתי? כי אנחנו בהובלה מטורפת עליו. הוא יצא סתם פרייר הרגע. אם פשוט נצטרך אותו, אני פשוט צריך לשום אותי בסרבר סי גינס. קצת רוסי רצח. שים כאן את הבייבי דרגון שלי. אוקיי, הדק הזה עובד לא רע. הוא לא מצליח אוקיי. וואו, כמה דמג' הוא עשה, אימא'לה, זה לא הגיוני. חזק הבן אדם הזה. פשוט חזק. אני לא חושב שאני יכול לנצח אותו. אני לא כל כך חושב שאני עד כדי כך טוב. הוא בטח ישים לנו רייג'. לא, זה לא עובד עלינו. ופירקתי לו בניין, חבר'ה. סליחה על ההודעה, פירקתי לו בניין. הוא עדיין לא פירק לי, שזה פשוט מטורף. הלוואי שאני אנצח אותו, למה זה יהיה פעם ראשונה שאני אנצח. למה 10. רק היום, אני עכשיו כן אתן קרדיט לרויאל בוי. רק היום הסתכלתי את הסרטון שלו שהוא אמר, ניצחתי רמה 10. זה מטורף, אם אני מנצח גם אותו עכשיו. בואו נשים כאן. 2, וואו, זה מטורף. וואו, לא, אתה לא מפרק לי בניין. אתה לא הולך לפרק לי. אני לא מאמין. ניצחתי רמה 10. ניצחתי הרגע רמה 10. מגל. כתוב? איזה רמה? וואו, אני לא מאמין. חכו בו שנייה, ניכנס אליו. רמה 10. סי, רק עלינו 8. וואו, בן אדם הזה ממש גרוע. כנראה. אני לא מאמין שניצחתי הרגע רמה 10. וואו, הוא שיחק ממש גרוע. היה לי קל. עכשיו רמה 7. אוקיי, מזל שלי. לא השתמשתי אפילו בלאבה. אוקיי, כנראה שאני יכול לנצח אותו. בואו נשים כאן את הבייבי דרגון להגנה הקטנה. אז נשים את הברברינס. אז נשים ככה. אז נשים... אני לא מאמין. זה מאוד קשה המשחק הזה כנראה.
שיט. אני לא יכולה להרוג את האייס וויזארד. אימא'לה, מה זה? בוא נשים כאן את הלאבה להגנה. לעוד 3, 2, 1. נשים כאן את הלוג. אוקיי, זרק את האייס וויזארד. זרק את האייס וויזארד. לא עשה לי דמג' בכלל. כמעט. מה? עוד אייס וויזארד? זה לא הגיוני. עוד אחד. טוב, נחכה שהאייס וויזארד קצת יותר יתקדם. שים. זה לא יורה, זה לא יורה. זה יורה. אוקיי, יופי, הוא עושה לי מלא דמג'. אני מובלה עליו. ממש שווים, 2 לג'נדרים כבר, הם טובים. ושאצלי רק עליו הטובה. שגם הלוג ממש עוזר. אבל נגיד. כן, למה חמש לפחות זה אינטרמלי. לא כמו הקודם. פשוט לא מאמין שניצחתי רמה 10. מרגיש כמו רויאל בוי. אז כן, קרדיט לרויאל בול. כן, רויאל בול. לרויאל בוי. אחלה ערוץ, אני מסתכל הרבה פילורים שלו. די יס. אוקיי, ככה. איך עושה עליו קרח? לא ראיתי את האספיצות שלו. אוקיי. אנחנו מתקדמים. אוקיי, שיט. נשים כמה מוסקיטים. זה לא עוד טיפה דמג'. שיט. נשים כאן עוד לבה. עושה לי פושים מטורפים עם הלג'נדרים שלו. נשים כאן את הלוג. שלא עושה לי דמג' בכלל. רק שהם לחוצים. אוקיי, מטורף פשוט. אוי לא. כי אנחנו מבוהלה מטורפת עליו. אם אני מנצח את זה, אני פשוט חולה על עצמי. וניצחנו את זה כנראה. כן, ניצחנו את זה. יש לי קראונד צ'סט לפתיחת תיבות. כל היום אני עובד על זה. והנה יש לי קראונד צ'סט. אז כן חברים, זה הסרטון שלי להיום. אני מאוד מקווה שנהנתם. אז תנו לייק נוסף ואנחנו נראה בסרטון הבא.